ההרצה אל אמא שלך התבטאה, זאת אומרת, בכלים כמו שהיום, בטלפונים, מכתבי מעריצים, עצרו אותה ברחוב וביקשו חתימות. היו, אני לא יודעת, אתה יודע, אנשים יושבים אין להם מה לעשות, היו מטרידים אותה בשעות 11-12 בלילה, מטלפנים, מה שלא סוגרים את הטלפון, זה... יום אחד היא באה לתיאטרון, מספרים לי, מאוד מעוצבנת, ואת באמת, איזה אנשים, היא אומרת, אני חוזרת מהצגה, אני עייפה. ב-12 בלילה מישהו מטלפן לי, ואומר, אלו שרמוטה, ואת באמת, למה מטלפנים? וכמו שהיא מדברת, את רגע אחד, באמת, איזה טיפשה, אני בטח רצו את אילנה. אז אז החבר'ה בתיאטרון הציעו, ראשית כל נדבקו לקיר, כי זאת אומרת, לשמוע את המילה הזאת בכלל יוצאת מהפה, אז אומרים לה, גבית רובינה, למה אם את חושבת, למה את חושבת שביקשו איתי אילנה, אם את, רגע, שרמוטה זה מהמילה שרם, זה בטח שם חיבה של אילנה, מישהו מהמחזרים של אילנה. רצה איתי לה, ואני לא הבנתי וסגרתי לו את הטלפון. והיו לך גם הערות ביקורתיות לגבי? כן, זאת הייתה טעות. לא הייתה מוכנה לקבל. היא הייתה, למשל, אמרה, אותך אני רוצה שאת תבואי לך כל חזרה גנרלית. ותתני לי הערות, את יודעת, לא אינטרפרטה, אבל דברים קטנים, איך נראיתי, איך, מה אני... דברים שרק אישיים שיכולים לעזור לה. ואני עשיתי את הטעות הזאת פעם אחת, מאז לא עשיתי אותה. הייתה הצגה, נדמה לי שזה היה בני ערובה. ובאתי לחזרה הגנרלית, והכל היה בסדר, שאלתי, איך היה, מאחורי הקלעים, נו, איך היה, אמת לאמא, היה נהדר, נראית נהדר, איך הכל, ואתה יודע, דברים ששואלים אישה, נהדר, אמת לי, אבל רק אמרת לאמא, תראי, את אומרת, יש לך שם משפט אחד שאת אומרת גנרל, את אומרת גנרל, וצריך להגיד גנרל, אמת, נו, זה מה שאני אומרת, גנרל, אמת לה, לא, אמא, גנרל, אז אילנה, מה את רוצה? אמת לה, אמא, תגידי גנרל, נו, גנרל. שום דבר, אמרתי, את רואה למה את נתפלת, והיא לא אהבה את זה. היא לא אהבה את זה. את סתם, אין לך מה להגיד, אז אל תגידי. אמרתי, 100% את אמרת גנרל, כל הזמן גנרל. כי אמא שלי הייתה משוכנעת שאין לה מבטא רוסי בכלל. אלוהי אדוני, אברהם אדוני, שזרעו בעדני ובחורו ברביטני, אל ראי ורואי בין קדש לבין ברד, בבורכי משרי הגברת.